כמה אתם סובלים מהסיפור הזה של התייקרות ביטוח הרכב? יש התייקרות של מעל 50%, חלק מהאנשים זה אפילו מעל 100%. קשה מאוד. במגרש החנייה הזה ברמת גן נעמדו היום מכוניות הטסלה של 4 נהגים זועמים, נציגי קבוצה שנערכת למחאה צרכנית חדשה נגד מחירי הביטוח המקיף. כמה כל אחד מכם משלם על ביטוח הרכב בשנה? אני 5,300, אבל לפני שנתיים שילמתי 3,700. אני 8,700, תביעה ראשונה. אני 15,000. 15,000 שקל? איך הגעת למספר הזה? תאונה אחת ונהג צעיר. אני לא כל כך מבין למה יש הצדקה למחירים כאלה. אבל כשאתה עושה סקר שוק זה די ברור שתחרות אין. כן, במקרה של טסלה, שוק הביטוחים נשלט כמעט לחלוטין בידי חברה אחת, הפניקס, שהקפיצה את הפרמיה בחדות, למרות שאת הרכב לא ניתן לגנוב בזכות מערכות הבטיחות המתקדמות שלו. אין לנו נוחות על טסלה. מה הסיבה? כל המחירים עלו בטסלה, כל המחירים עלו, אתה יודע, אנחנו המבטחים הבלעדיים של טסלה, אז בפועל יש פה הסדר עם טסלה שהם נותנים, שיש לנו את המחיר שאנחנו מתמחרים, הביטוח, פשוט אין עליו הנחות. חברות הביטוח יכולות להעלות את המחירים, כי אין באמת תחרות. אין שום סיבה שחברה בינלאומית לא תיכנס לארץ. כמבטחת זרה. אין שום סיבה שלקוח בהולנד יכול להתקשר לסוכן הביטוח שלו ולרכוש ביטוח בגרמניה, ובישראל לא. וזה רק הסבר אחד למכת ההתייקרויות בשוק ביטוחי הרכב כולו. מיכאל, יש לנו כרגע גניבה של פג'רו מחיפה. לא ודאי המיקום. רואה שם איזשהו מעבר תת-קרקעי כזה, תראה אם אתה מזהה אותו. הזינוק במספר הגניבות כאן, 20,000 מכוניות בשנה, גורם לנהגים להגיש יותר תביעות בפוליסת המקיף, כך שמכל 100 שח שגבו, החברות נאלצו להחזיר 92 שקלים ללקוח כדי לפצות על הנזק. מאז כבר שנתיים ברצף, המחירים בעלייה חדה. ברגע שמכת הגניבות תעצר, ההנחה היא שחברות הביטוח יפסיקו להפסיד כסף בביטוחי הרכב, ועל ידי כך הם התחילו להוריד מחירים. כן, גם בעידן של התייקרות כללית, עליית המחירים של ביטוחי הרכב פשוט בלתי נתפסת. פוליסה מקיפה, כולל כיסוי לנזקים וגנבות, זינקה בשנה האחרונה, שימו לב, ב-37%, וביטוח החובה קפץ בעוד 14%. באופן מעניין, ההתייקרות הכי חדה נרשמה דווקא במותגים הפופולריים, כמו טויוטה קורולה, סקודה אוקטביה ומיצובישי אוטלנדר. התוצאה, ב-2022 ירד לראשונה מספר הלקוחות של הביטוח המקיף, למרות שמצבת הרכב המשיכה באותו הזמן לגדול. אתה יכול לבטח את עצמך. מה שאומר שאתה לא עושה ביטוח, ואם קורה משהו, אתה מוציא מהכיס. זה האלטרנטיבה. ואז מה, תוותר על הביטוח המקיף? כן. אם לפני שנתיים, שלוש, הפער בין המקיף לצד ג' עמד על סדר גודל של 900 שקלים, היום הפער כבר חוצה את ה-2,000 שקלים, מה שמוביל כל אחד לחשוב עם עצמו מה הוא מעדיף, מקיף או צד ג'. רגע לפני שמבטרים על הביטוח המקיף, כדאי להזכיר שיש פער גדול בין החברות עצמן, כך שהשוואה או שופינג ביניהן יחסכו עד אלפי שקלים בשנה. לחברי מועדון הטסלה יש עוד יוזמה מקורית, שיירת מחאה של מאות מכוניות על הכבישים כבר בשבוע הבא, בניסיון לשלוח איתות אזהרה לשוק הביטוח. אנחנו פשוט מתחילים לעשות נסיעה בכבישי איילון, רכבים בצבעים שונים, בסוגים שונים, פשוט בשיירה, שני נתיבים דפוסים. אתם באמת חושבים שנסיעה שלכם באיילון עם כמה טסלות תזיז משהו לחברות הביטוח? בסוף מדובר בגופים אולי מהרווחיים והחזקים יותר במשק הישראלי. שמעל שאנחנו נבטל את הביטוחים, אז הם ירגישו איזה. וזה מה שאתם מתכוונים לעשות בשלב הבא? אם צריך לעשות את זה, אנחנו נעשה את זה.